יו, עכשיו הכל ברור. מה ברור? למה היית כזאת בלתי נסבלת לאחרונה? ראיתי את הפרק הזה כבר. מה? מתי? אתמול. אחרי שנרדמת. מה? ומתי אתה רואה פרקים שמשחקי לבד? סתם, אתמול אחרי שנרדמת, שיימם לי, שמתי פרק, מה? יופי, אז נרדמתי, אז מה? אז תנצל את זה שאני חלשה ורואה פרקים שמשחקי בלעדיי. מה עובר לך, צ'ור? כולה שמתי פרק אחד, מה קורה? מה קורה? מה שקורה זה שאתה חתיכת אגואיסט שמורכז רק בתחת של עצמו, זה מה שקורה! אני לא יכולה ככה, אני מריחה ריח של גז. מה, אבל סגר לי את הברז. אבל אני עדיין מריחה. אבל איך את מריחה? סגר לי את הברז של כל הבניין. ואם מישהו בבניין ירצה לעשות חביתה עכשיו, הוא לא יכול. יוח, בא לי עם קושקשת? בא לך לעשות לי? פליז, נו. בא לך קושקשת? כן. עכשיו? יש. יום, תשור, חשבתי שכבר ריחת אולי נהיית מעצבנת. יפה שלי, את בהיריון!